קוניצ'ווה! היום יש סרטון פתיחת קופסה קטנה והמונה! איזה קטן זה! איזה קטן זה! מה? שאני לא רואה אותה! סתם. אז קיבלתי חבילה מחברה בשם בליפו, אותה חברה של קוואי בוקס. הם שלחו לי חבילה קטנה וחמודה כזאת. אמרתי, יאללה, אני אפתח בשבילכם. נראה מה קיבלתי. זה מה שנראה, תראה. זה מה שנראה, נראה דבר כזה חמוד. אני רואה סוכריות. נראה לי כל החבילה תהיה סוכריות. אז ככה זה נראה. זה סוכריות גומי. ומאחורה מראים לי משהו. שלבים כאלה, לשים משהו בתוך השקית ויקרה לזה משהו? מעניין מה. ועוד כאילו, רושלים פה לנער? כזה מוזר. אתה תצליח לקרוא את זה? לא? רון משחק. לא, רון משחק. זוכרים את הימים האלה שהייתי עושה סרטונים ורון היה ברקע משחק? אז רון משחק משחק. איך קוראים למשחק? Dungeons Darkest. אז עשינו Darkest Dungeon בלבל אותי. אז עשינו סרטון על זה בערוץ אירצ'ן גו, מי שרוצה לבדוק על המשחק הזה. רון אוהב משחקים מיוחדים ושונים ולא מה שכולם משחקים כמו מולטיפלייר וכל זה. אוקיי, אז פתחתי את זה. אני לא יודעת מה אני צריכה לשפוך בפנים. זה נראה כאילו הפקה, אולי סוכריות, אני לא בטוחה. אבל בואו נראה מה יש בפנים. הבנתי. אוקיי. אז בתוך זה יש את הדבר הזה, שקית כזאת. כך זה נראה, אתם שומעים? אתם שומעים? המיקרופון פה. ויש כבר ישר ריח של סוכריות גומי פירות. ובפנים, תראו איזה חמוד. אני אסתכל את הציד על המצלמה בשביל לראות את המסך ולראות אם הכל בפוקוס. הילד שלי לא יוצאת. הנה. אז ככה זה נראה, סוכריות גומי כאלה בצורת כאילו חתיכות גושי קרח אני מנחשת, או כאילו חתיכות יעלומים. אני מנחשת גושי קרח כי הדמויות הן כאילו מהקוטף הצפוני או משהו כזה. זה ריח טוב, מי שאוהב סוכריות גומי יאהב את זה מאוד. אז אני צריכה לקחת את השקית הקטנה הזאת ולשפוך בפנים. יאו? זה מלא סוכר כזה. אוקיי. זה אבקת סוכר, תראו. רואים, זה אבקת סוכר. עכשיו אני סוגר את הזיפר. זה ממש נחמד. ובואו ננער. איתי משתגעת. אוקיי. אוקיי, נראה לי שניארתי מספיק. בוא נפתח. מוכנים? דה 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 דם. זה נראה יפה. אני מקווה שתצליחו לראות, כי אני רואה מהמסך הקטן הזה רק. בוא נפזר קצת הבית באבקות. וואו! נראה מגניק. אז כל הסוכריות הגומי מצופים בסוכר הזה. זה דווקא אחלה. הוא לא התלונן. בוא נראה מה אצי חושבת על זה. רוצה לעשות לזה סניף? הלכה לשחק. היא במצב רוח של גיימינג עכשיו. אוקיי, אז יש לזה טעם קצת מינטי כזה. זה ממש מעניין, זה כאילו אבקת סוכר כזאת בטעם מינטי מרענן ויש לך סוכריות גומי. זה ממש שילוב מעניין, מגניב, רציתי להגיד. אני אתם עוד אחד, ים ים. זה הסוכריה הבאה, שזה סוכריה של הלווין, אז זה נראה מעניין. בוא ניתם. נראה לי שזה מסטיק. בוא נראה. יש, זה מסטיק. אז אמור להיות לשון כאילו, חכו אני אראה לכם. נראה כמו לשון? כן. נראה כמו לשון. מסטיק. אחרי שלולים.
סוכרת גומי של חברת סגה. נראה לי זה משחק מחשב. לא משחק מחשב, משחק לטלפון. אם מישהו יודע, שיגיב לי, כי הדמויות האלה מוכרות לי. אז סוכרת גומי, חמודות כאלה, ביפן אוהבים סוכרת גומי. ויש להם צורה חמודה של הדמות. כל מיני טעמים, בוא ניתן הפעם ירוק. יק יק. אחלה. אחלה. זה. אוקיי, אם יש לכם אחים קטנים, ילדים קטנים, כאילו בגילי 3, 4, לא יודעת, קטנטנים, ביפן, לא בארץ, ביפן זה אחד החטיפים של ילדים קטנים, שממש אוהבים את זה, זה ממש טעים. ויש כל מיני סוגים של חברות שעושים את החטיפים האלה. כי זה נראה כזה קטן וחמוד, תראו את זה. תראו איזה קטן וחמוד זה, אז זה אמור להיות ביסקוויט קטן שקצת מתקתק, ואם אוכלים את זה, זה ישר נמס בפה. הם ממש טעימים, וילדים קטנים מתים על זה, ויש סיבה למה זה טעים. ים. זה נראה חמוד של רילאקומה. תראו, חברים של רילאקומה, כתוב פה גם רילאקומה, איזה חמודי. אז אנחנו פותחים את זה מפה. ים. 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 תראו את כל הרילאקומה, זה החמודים האלה. אז רילאקומה זה שני מילים. רילה, שזה כאילו מילה באנגלית רילאקס, וקומה אומר דוב ביפנית. אז כאילו רבבות השני מילים, רילה, קומה. אז זה כאילו ביסקוויטים כאלה של מקל, ועצי משתגעת. אני לא מבינה איזה טעם זה. זה קצת מתקתק, זה טעם בייגל מתקתק כזה, זה לא רע. אפשר לעשות מזה גם מקלות אכילה. דובים, בוא נאכל פנדה. אף פעם לא ידעתי מה הטעם של דוב פנדה. עכשיו נדע, אז פותחים האזור הזה. אם הכל יפה מעוצב, פותחים ככה, ויש לכם עוגיות שוקולד פנדה. ביסקוויט עם שוקולד חלב, שוקולד לבן, פשוט מושלם. אוקיי, חבר'ה, זה כל קופסה. הגיעו לי גם ברכה כזאת עם מדבקות של סנטה קלוזיז, ו... יש לי פה ברכה, בואו נראה מה כתבו לי. Thank you for being awesome, have a pink Christmas, your friends at Kawaii Group. ושמו לי עוד קצת מדבקות, ממש השקיעו. אז אני אשים קישורים לקופסה, לא לקופסה, לכל החטיפים שראיתם תוכלו להשיג, אני אשים קישור פה למטה, מישהו רוצה להשיג את זה. חטיף, ערכת ממתק, כל מיני ניקנקס חמודים כאלה, צמידים חמודים, אפרונות חמודים שיש ביפן. אני אשים את הקישור למטה לחנות, שתוכלו לבקר, להשיג וליהנות. ובאמת, תודה שצפיתם. אל תשכחו להגיב בתגובות מאיזה חטיפים הייתם רוצים להשיג או אהבתם הסרטון הזה. ואני אשמח להגיב לכם או לעשות לכם לב. וזהו, נתראה בסרטון הבא. מתנה!